אתה יודע כמה ערבים יש כרגע בעזה? זאת מספר. אני מניח, מה שאומרים רשמית זה אזור 1,500,000, 1,700,000. אני שמח שאתה לא אומר 2.5, כמו שבריק אומר כבר, שהוא הטוב שאפשר לחלום עליו, כן? אבל הוא חוזר על המנטרה הזו בלי לחשוב. המספר הוא 800,000. אונרה, סוכנות הפליטים של האום, מתחזקת דור רביעי וחמישי של פליטות, דבר שלא, אחרי מלחמת העולם השנייה, היו לך איזה 50,000,000 פליטים מסתובבים בכל אירופה, וכעבור 3 שנים היו גם פליטים פה בארץ ישראל. כל הפליטים מצאו את מקומם, רק הפליטים הללו נשארו פליטים דור רביעי וחמישי כבר. אתה מכיר את אלן דרשוביץ? בטח. אז הוא מדבר על שימור תודעת הפליט. מאיפה בא אונרה? אז מה המוטיבציה מאחורי שימור הפליטות הסו-קול פלסטינית? מה המוטיבציה הענקית הזאת של כל העולם? They starving, תן להם סיוע. כשהפתרון, תשמע, איזה 20,000,000 סורים הוגרו עכשיו מסוריה, 10,000,000 מאוקראינה, כל העולם, אפגניסטן בכלל, כל העולם נע ונד. למה פה פתאום זה כזה חשוב? כי זה הנשק של מה שהסברתי קודם, של הפרוגרס נגד הלאומיות היהודית. זאת אומרת, זה הנשק. הם מוחזקים שם, בכפייה למעשה, okay. על ידי כל העולם ואשתו, ועל ידי חמאס. ועל ידי חמאס, מסיבות אחרות. כן. אבל הם כולם מוחזקים רק מתוך מטרה אחת. לא כדי שתהיה להם מדינה. שלנו לא תהיה. אלא כדי שלנו לא תהיה. כל ההגדרה הלאומית, הסו-קול פלסטינית, היא לא מה שיהיה להם, אלא מה שישלל מאיתנו. ואתה הרי יצאת מעזה וגירשת את היהודים, והרסת בתי כנסת ועקרת את היהודים מקבריהם. בהתנתקות. תמיד הדרישה, תמיד ילמה על הסנטימטר המרובע האחרון שעליו יושב היהודי בארץ ישראל.